רסטות או מסירי שיער בלייזר. הסולנים הגברים הם אלה שנתנו בעשור הזה את הטון. אבל מי יהיה זמר העשור? מי יהיה זמר העשור? שאלה מעניינת. המועמדים הסופיים לתואר זמר העשור הם הראל סקאט, אייל גולן, קובי פרץ, איבני לידר, משה אז כל המועמדים, כל 5 המועמדים לתואר זמר העשור יהיו פה היום בערב על הבמה, היו פה ויהיו פה. ועכשיו, רגע, תני לי עוד פעם את המעטפה שזה יהיה מותח. מי הוא זמר העשור שאתם בחרתם? אייל גולן! אייל גולן! פטיש לפטיש. קודם כל, איך אתה מרגיש? אני מרגיש קצת יותר טוב, ברוך השם. אני רוצה להודות לכל האנשים שאיתי במשך, יותר נכון 18 שנה האחרונות מאז שהתחלתי לשיר, והעשור הזה היה עשור מדהים. לכל הנגנים ומי שהיה איתי לכל אורך הדרך. אני לא אתחיל להגיד את השמות כי זה ייקח שנים, אבל לקהל המדהים הזה, למשפחה שלי, וכמובן הפרס הזה הוא של ליאם ואלין, הילדים שלי. זמר העשור, משעון אל העין בדל הנתיב ללא כלום בדל עם הזמן הבורח והזמן לא שוכח להחזיר את הגבול בדל מכף יד מלטף בדד ולא שכם יגיד בדד כמה טוב לא לדעת שידך כבר נוגע לידו של אחר בדד גם תפילה
תודה.